שלום וברכה לכל הצופים, אנחנו שוב נפגשים בתוכניתנו הקבועה, שבת מלכתה. תוכנית בנו יחדיו לומדים את הלכות השבת ומנסים להבין את המעלה הגדולה של שמירת השבת. אנחנו אוחזים בדיני בישול, והיום בעזרת השם נדבר על דיני המצקת, מה יכולים להשתמש במצקת בשבת, במה לא יכולים להשתמש במצקת בשבת, איפה בדיוק המצקת יכולה דווקא לעזור לנו בשבת לכל מיני פתרונות מעשיים. תכף נדבר, לפני כן נפתח בסיפור, שבעצם הסיפור הזה, הגמרא מספרת אותו, הגמרא בשבת, על יהודי בשם יוסף בן סימאי. יוסף בן סימאי הוא היה יהודי שמאוד קרוב למלכות, הוא היה גם עשיר גדול, אבל היה מדקדק מאוד בשמירת כל המצוות, בפרט בשמירת השבת. וכולם ידעו שיוסף בן סימאי, יהודי, מאמין בהשם, שומר את השבת קלה כבחמורה, אפילו שהוא מקורב למלכות, וכולם כיבדו מאוד את דעותיו, את רצונותיו, את יהדותו ואמונתו בהשם. שבת אחת פרצה דלקה בחצר של יוסף בן סימאי. יוסף בן סימאי כמובן לא מכבה, דלקה בשבת אסור לכבות. יש סימן שלם בשולחן ערוך בסימן שין למדלת שמדבר מה הדין דלקה בשבת. מותר לכבות, אסור לכבות, הלכה היא שאסור לכבות דלקה בשבת, יש דברים מסוימים שמותר להציל אותם, רק דברים של מזון, סעודות, סעודה ראשונה, סעודה שנייה, סעודה שלישית. אסור לכבוד דלקה בשבת, וגם אסור להגיד לגוי לכבוד דלקה בשבת. אף על פי שכיבוי זה מלאכה שאינה צריכה לגופה, ומותר לומר לגוי לעשות מלאכה שאינה צריכה לגופה, כדי שלא ייגרם הפסד ממון מרובה. איסור תורה אסור לומר לגוי, אבל מלאכה שאינה צריכה לגופה זה איסור דרבנן לדעת רוב הפוסקים. מותר לומר לגוי, אף על פי כן פה יחמירו, מתוך שאדם בהול על המונו, אם תתיר לו לומר לגוי, אז הוא בעצמו גם כן יבוא לעזור. יבוא לעזור לגוי, הוא כבר נפרצה אצלו הדרך במידה מסוימת. לכן רבנן חסמו, אמרו, אסור. הפסד ממון, הפסד ממון, כדאית היא השבת שנפסיד עליה ממון המרובה. כמובן, היום בימינו שגרים בבתים שיש גז ויש חשמל, אז מדובר בסכנת פיקוח נפש, אז חלילה אם יש דלקה בבית בשבת, כמובן שצריך לחבות מהר, ולהתקשר לכוחות ההצלה שיבואו, אפילו שמדובר כאן בחולי שבת דאורייתא, כי מדובר כאן בדברים של פיקוח נפש. יש גז, כל הבניין להתלקח, חשמל יכול לגרום לבעירה בכל בניין, סכנת נפשות ממש. אבל אם אדם יש לו איזה חצר אחורית, איזה שדה מסוימת, איזה מחסן מסוים, שאין שם לא חשמל ולא גז, אין שום עניין של פיקוח נפש, ויש דלקה ומדובר בהפסד ממון מרובה, אסור לכבות ואסור גם לומר לגוי לכבות. אז יוסף בן סימאי לא קיבה וגם לא אמר לגוי לכבות. באו גויים ונכנסו לחצר שלו ואמרו לו, שבת שלום יוסף, אמר להם שבת שלום, מה באתם? אמרו לו, ראינו שיש דלקה בחצר, אנחנו רוצים לכבות את הדלקה. אמר להם, לא, אני לא רוצה. אני לא רוצה, מכיוון שההלכה אומרת שאסור לכבות על ידי גוי, אני לא רוצה שתכבו. שילח אותם, ובאמת, לכאורה הכל היה אמור לעלות בלהבות, עד שלפתע פתאום נתקדרו השמיים בעבים, וירד גשם זלעפות וחיבה את כל הדלקה. ואז יוסף בן סימאי שמר, עמד איתן בשמירת השבת, וגם הממון שלו לא התקלה. אחרי השבת שלח להם מתנות. לכל הגויים שרצו לבוא לעזור לו, שלח להם מתנות. קראת טוב? באו חכמים ואמרו, יוסף בן סימאי, עם כל הכבוד לך, אם היית לומד הלכות שבת, לא היית צריך להטריח את הקדוש ברוך הוא. כיוון שההלכה אומרת שאומנם אסור לך לקרוא לגוי להגיד לו שחייב את הדלקה, אבל אם גוי בא כבר לכבות, מותר לך להניח אותו לכבות. זה משנה מפורשת במסכת שבת ולפסק בשולחן ערוך בסימן שין למד סעיף כ"ה, שגוי שבא לכבות דלקה, הם אומרים לו כבה, והם אומרים לו אל תכבה. לא אומרים לו כלום. להגיד לו כבה, אל תגיד לו, ולהגיד לו אל תכבה, אל תגיד לו, ירצה, יכבה, לא ירצה, לא יכבה. יוסף בן סימאי לא למד את הלכות שבת בצורה יסודית, אז הטרחת את הקדוש ברוך הוא שיפתח את ארובות השמיים ויכבה לך את הדלקה. מה אנחנו לומדים מהסיפור הנפלא הזה של הגמרא? שני דברים. א', שאדם ששומר שבת לא מגיע לו נזק. ודיברנו על זה בעבר והבאנו הרבה סיפורים על הדבר הזה. אדם ששומר שבת לא יגיע לו נזק משמירת השבת, נקודה. זה דבר ברור, חד משמעי, שאם אדם חושב לרגע לא לדקדק בשמירת השבת, או לא לשמור בכלל שבת בגלל או מחשש שמא יגרם לו איזה הפסד, שידע
שזה שטות מוחלטת, אין שום הפסד מגיע לאדם בזכות שבירת השבת, אדרבה, רק רווח יבוא לו. אבל דבר שני שאנחנו לומדים מהסיפור הזה, שאדם צריך ללמוד הלכות שבת. אדם לא יכול להגיד, אני מדקדק, יוסף בן סימאי דקדקן גדול, אני מדקדק מאוד בשמירת השבת, אבל לא למדת הלכות שבת. לא למדת הלכות שבת, אתה יכול להיקשה מהלכות שבת, אז יוסף בן סימאי במקרה חיבק ידיים ולא נתן לאף אחד לחבות, טוב. אבל מה יהיה אם יבוא לך איזה שאלה בהלכות בישול, אם מותר לך לשים את הדבר הזה פה, או אסור לך לשים את הדבר הזה פה, הלכות בורר, מותר לך להוציא, אסור לך להוציא, הלכות לש, אתה רוצה להרבב דברים, מותר לך להרבב, אסור לך להרבב, מה תעשה אז? אדם לא יכול לשבת בחיבוק ידיים כל השבת. יש הרבה הלכות שצריך לדעת אותם, מה מותר, מה אסור. לכן, יהיה האדם אשר יהיה, יהיה המכובד אשר יהיה, כמה שהוא ירצה ויהיה לו רצון אז לשמור את השבת, אם הוא לא ילמד הלכות שבת בצורה מדויקת, זה לא ילך פשוט. זה רצון טוב, הקדוש ברוך הוא ייתן לו שכר על הרצון הזה ועל המאמץ, אבל צריך ללמוד את ההלכות. אנחנו היום אורזים בדיני המצקת. האם מצקת יש להדיש לכלי ראשון או של כלי שני? מצקת שהכנסנו לתוך סיר מרק. מצקת שהכנסנו לתוך סיר מים חמים. הוצאנו את המצקת. יש לי מרק בתוך המצקת. יש לי מים חמים בתוך המצקת. האם המים החמים שבתוך המצקת או המרק שבתוך המצקת, יש לזה דין כלי ראשון או דין כלי שני? זאת אומרת, אם אני רוצה לשים עכשיו משהו בתוך המצקת, זה מבשל או לא מבשל? אם זה כלי ראשון, זה מבשל. אם זה כלי שני, זה לא מבשל. אז כך, אם אדם השהה את המצקת בתוך הסיר מרק או בתוך הסיר מים חמים עד שהמצקת התחילה לעלות רתיחות לבעבע, אז ודאי שהיא קיבלה דין של כלי ראשון. ואם זה קיבלה דין של כלי ראשון, אז גם עירוי מתוכן עכשיו עירוי מכלי ראשון. אז המצקת היא כלי ראשון, וגם אסור להערות ממנה לגבי דברים אחרים. אבל אם אדם לא שהה את המצקת כל כך הרבה זמן בתוך המרק, או בתוך הסיר מים חמים, אלא הכניס והוציא, כמו שרגילים. פה נחלקו הפוסקים, האם זה נחשב כלי ראשון או נחשב כלי שני. במה זה תופס השלכה הלכתית המחלוקת הזאת? אם יש לאדם צלחת, בצלחת יש לו בצל, יש לו תבלינים, יש לו חילבה, תימנים אוהבים לאכול את המרק עם חילבה. הוא רוצה לקחת את המצקת, להכניס לתוך הסיר מרק ולערות ישירות מהמצקת על גבי הדברים שנמצאים בתוך הצלחת הלא מבושלים. האם זה מותר או אסור? לדעת הסוברים שמצקת דינה ככלי ראשון, הדבר הזה אסור, זה יראו מכלי ראשון, זה אסור. לדעת הסוברים שמצקת דינה ככלי שני, הדבר הזה מותר, זה יראו מכלי שני. זה מחלוקת גדולה מאוד הפוסקים, נחלקו בזה כבר תז והמעריל, ביורי דעה, סוף סימן צדיק ב', למעשה נחלקו בזה פוסקי דורנו. דעת המשנה ברורה בסימן שני י"ח סעיף קטן מ"ה להחמיר בדבר. שאסור להערות ממצקת ישירות על גבי דברים לא מבושלים. זה יכול להיות מים לא מבושלים, זה יכול להיות חילבה, זה יכול להיות בצל, זה יכול להיות תבלינים, זה יכול להיות סוכרזית. למה? כי חוששים שמצקת זה כלי ראשון, ואם מצקת זה כלי ראשון, הרי שעירוי בכלי ראשון מבשל. אבל אם אני רוצה להערות מהמצקת על גבי דברים מבושלים שהצטננו, כמו על גבי חלב קר שהצטנן, על גבי מרק שהצטנן, על גבי מי תמצית קר באמצעות מצקת, זה מותר. למה? כיוון שפה, יש לנו פה שתי קולות. קולה אחת שהמצקת אולי נחשבת כמו כלי שני, וקולה שנייה שהחלב או המי תמצית או המרק זה לך שהצטנן. לך שהצטנן, דבר שהיה מבושל והולך והתקרר, יש שומרים שאין בזה משום בישול. אז שוב פעם, לקחת מצקת, להכניס לתוך המרק או לתוך המים חמים, ולערות על דברים לא מבושלים, כמו מים, כמו בצל, כמו חיל בתבלינים סוכרזית, לדעת המשנה ברורה אסור. על גבי דברים מבושלים, לחים צוננים, כמו חלב, כמו מרק קר, כמו מי תמצית קרה, מותר. דת מרן הרב עובדיה, שגם על גבי דברים לא מבושלים זה מותר. אם אדם רוצה לקחת מרק במצקת ולערות על גבי בצל, תבלינים, חילבה, או מים חמים במצקת על גבי סוכרזית, על גבי מים קרים, דעת מרן הרב עובדיה שמותר, כיוון שאפשר לסמוך לפוסקים שמצקת דינה ככלי שני, וכלי שני לא מבשל, בפרט שיש אומרים שיראו מכלי ראשון גם לא מבשל. כמובן, בתנאי שמה שבתוך המצקת לא העלה רתיחות. אם מה שבתוך המצקת, המים או המרק העלו רתיחות, אז כבר יש לזה דין של כלי ראשון ואסור להערות בתוכה. אבל, אם אדם לוקח את המצקת, מכניס אותה לתוך המרק,
ומשופך את המצקת לתוך צלחת, ובתוך הצלחת הוא רוצה עכשיו לשים בצל, שום, תבלינים, חילבה וכדומה, זה מותר לכל השיטות. גם לדעת המשנה ברורה שאמרנו מקודם, שהוא אוסר להערות ישירות מהמצקת על גבי תבלינים, בצל וכדומה, אבל אם שמתי את המצקת בתוך צלחת, או רקתי את המצקת, רוקנתי את מה שיש בתוך המצקת לתוך צלחת, ובתוך הצלחת אני רוצה לשים שם תבלינים, בצלים וכדומה, זה מותר. למה? המצקת ספק כלי ראשון, ספק כלי שני. אם המצקת היא כלי ראשון, הצלחת היא כלי שני. אם המצקת היא כלי שני, הצלחת היא כלי שלישי. אז הצלחת היא ספק כלי ראשון, ספק כלי שני, ספק כלי שלישי. מכיוון שכלי שלישי ודאי שמותר, וגם אם זה כלי שני זה מחלוקת, אם זה מותר או אסור, לכן אפשר להקל לך תחילה. אז לכן אם אדם לא רוצה להיכנס לספקות ומחלוקות, ברגע שהוא רוצה לערבב בתוך מרק תבלינים, בצל, חילבה וכדומה, ייקח מצקת, ישים את המצקת עם המרק בתוך הצלחת, ואחר כך ישים על הצלחת מה שהוא רוצה. כי אם הוא ייקח את המצקת ומהמצקת ישפוך ישירות על כל מיני דברים, אז הוא נכנס לשורש המחלוקת שדיברנו. וכפי שאמרנו, אם הוא רוצה לקחת במצקת ולהראות ישירות על מראה הקר שבצלחת, זה לכתחילה מותר. עד כאן ההסתבכויות שיכולים להיות לנו במצקת. אבל המצקת באמת יכולה לעזור לנו הרבה מאוד. ואני אסביר מה מדובר. פעמים לא מועטות, ואצל משפחות רבות זה פעמים רבות, קורה שהחמין מתייבש. מתייבש, נגמרים המים בחמין. לא ידעו בדיוק כמה מים נשים בחמין, נגמרו המים בחמין. אז באופן נורמלי אפשר להזיז את החמין מהאמצע לצד, כדי שזה יישאר חם והמים לא יגמרו. אבל יש כאלה שגם הצד שלהם מאוד רותח, או שכבר המים נגמרו לחלוטין, הוא חייב להוסיף מים. האם מותר לי לקחת מים מהמחם ולהוסיף לתוך החמין או אסור? יש בזה מחלוקת גדולה מאוד בין בני ספרד לבני אשכנז. לבני ספרד הדבר הזה אסור. כך פוסק השולחן ערוך בסימן רש נון ג' סעיף ד' בשם רבני יונה. אסור לי לקחת מים מהמחם, או אפילו מהמחם עצמו לשפוך, לרוקן, ישירות לתוך הסיר של החמין, אסור. מי שיסתכל בבית יוסף טוב יבין לי מה שאני מדבר. למה אסור? לכאורה זה רותח, המים רותחים, מה הבעיה? מים רותחים, מה הבעיה? בגלל שכשאנחנו שופכים מהמחם לתוך החסיר של החמין, אז זה נקרא עירוי. העירוי באוויר, מבשל או לא מבשל, אם אני עכשיו אזרוק עגבניה לתוך העירוי, זורק עגבניה לתוך העירוי, מבשל או לא מבשל, מחלוקת. אם עירוי בכוחו, עירוי מכלי ראשון, דינוק כלי ראשון, אז העגבניה נזרקת בפנים, מתבשלת לכל הפחות כדי קליפה. אבל אם עירוי מכלי ראשון אין דינוק כלי ראשון, דינוק כלי שני, אז העגבניה נזרקת בפנים, לא מתבשלת. מחלוקת אם עירוי מבשל או עירוי לא מבשל. סובר השולחן ערוך כשיטת רבנו יונה, שאנחנו חוששים לאותו מאן דאמר שעירוי לא מבשל, דהיינו, יש לו דין של כלי שני. אז ברגע שהמים הרותחים ירדו לתוך הסיר של החמין, והתערבבו עם החמין, חוזר להיות להם דין של כלי ראשון. ועכשיו הם יכולים לבשל. מחדש רבנו יונה, שבישול בשבת זה לא רק לקחת דבר ולבשל אותו. גם דבר שהוא מבושל, אבל אין לו אפשרות לבשל דברים אחרים, ואתה מחדש לו את האפשרות לבשל דברים אחרים, זה גם נקרא בישול. כשאתה לקחת מים מהמחם ושפכת באוויר לתוך הסיר של החמין, המים הללו אין בכוחם לבשל. כשהם נחתו לתוך הסיר של החמין והתערבבו בכוחם לבשל דברים אחרים, אתה חידשת פה כוח בישול, זה גם נקרא בישול. זה חידוש, חידוש גדול מאוד. הרמ"א לא מקבל את החידוש הזה, הרמ"א נוקט כשיטת הרשב"א, בסימן של י"ח סעיף ט"ו, שמותר לעשות כזה דבר. אז לבני אשכנז אין בעיה, יוכלו לקחת כוס, למלות מים חם, לשפוך אותו הסיר של החמין, בנחת. לא בחוזקה, שלא יהיה בעיה של מגיס, בנחת. בני ספרד, אסור. מה הפתרון לבני ספרד? אז יש כמה פתרונות. חכם עליו בראשו, אם הוא יודע שהבעיה הזאת מופיעה אצלו מדי פעם, ביום שישי ייקח שקית קוקי, שקית הקפאה, ימלא אותה מים רותחים, יקשור אותה, ישים אותה בתוך סיר של החמין. במידה והוא פותח את החמין באמצע הלילה או בבוקר והוא רואה שהחמין מיובש, לוקח סכין, נותן נקב, מנקב את הסקית מים רותחים שנמצא בתוך החמין, והמים מתפזרים בתוך החמין. ואז אין לנו בעיה. כל הבעיה הייתה כשאני עושה עירוי
עירוי מכלי ראשון, זו הבעיה. אבל ברגע שזה לא עירוי מכלי ראשון, ברגע שזה כלי ראשון בכלי ראשון, השקית של, השקית של המים בפנים זה כלי ראשון, זה בתוך הסיר. זה כלי ראשון ומכלי ראשון, אין בעיה, אין בעיה, זה מצוין, זה מעולה, זה טוב מאוד. אדם שלא עשה כזה דבר, אז אם הוא יכול לקחת את הסיר הצידה, או לתת לו איזה אגבה, לשים איזה תבנית על הפלטה, איזה סיר הפוך על הפלטה, לתת לו איזה אגבה רק שישמור על החום, זה בסדר, אבל לפעמים זה כבר לא עוזר, זה כל כך מיובש, זה לא עוזר. אז מה אפשר לעשות? אפשר פה להשתמש עם המצקת. לקחת מצקת, להכניס אותה לתוך הסיר של המים חמים. אם אפשר להתעכב טיפה עד שהיא קצת תעלה רתיחות, עדיף, אבל לא תמיד זה אפשר, כי לפעמים המים בעצמם לא כל כך רותחים. נכניס את זה בפנים, מוציא, פותח את הסיר של החמין, לא שופך מלמעלה, כי זה אמרנו אסור לדעת בני ספרד, אלא מצמיד את המצקת צמוד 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 לאוכל, ומרוקן בעדינות על גבי האוכל. לא מלמעלה, אלא מצמיד לאוכל ומרוקן בעדינות. מוריק בעדינות את המים שמצקת לתוך האוכל. מה הרווחנו פה? הרווחנו שזה לא עירוי. עירוי, יש מחלוקת אם זה כלי ראשון או כלי שני. אבל המצקת, ברגע שאני מצמיד אותה, אם המצקת יש לה דין של כלי ראשון, אז זה נחשב כלי ראשון בכלי ראשון. זה כמו שאני מנקב את השקית של המים החמים לתוך החמין. אז גם פה המצקת זה נחשב כלי ראשון לכלי ראשון. כלי ראשון לכלי ראשון מותר. אלא מה? יש אומרים שמצקת זה כלי שני, אז בסדר, אז יש לנו פה כמה ספקות. יש אומרים שמצקת זה כלי ראשון, אם מצקת זה כלי ראשון, אז זה מותר. למה? כמו שאמרנו, אני מצמיד ושופך, זה כלי ראשון לכלי ראשון. אם מצקת זה כלי שני, יש אומרים שאין דין איסור להראות מים רותחים ממחם לתוך הסיר של החמין. זה מחלוקת או לא. יש אומרים שאין בזה איסור, ולפרט לדעת הרמב״ם, שאין איסור בשול אחר בשול מלח שנצטנן. לכן אפשר לעשות את הפתרון הזה. ואם זה לא מספיק, שפיכה אחת של מצקת, הוא מוציא את המצקת, שוטף אותה בברז, כי הוא לא יכול להכניס מצקת בשרי לתוך בחן, זה יהפוך אותה מים בשריים. שוטף את המצקת, מנגב אותה טוב טוב, מכניס אותה עוד פעם לתוך המים החמים, ועוד פעם הוא חוזר על הפעולה. והמים החמים לא נהיים בשריים. מדובר לבני ספרד, בני אשכנז לא צריכים לעשות את זה. למה לא נהיים בשריים? זה נקרא נת ברנת דהתרה. הבשר נתן טעם במצקת, נת ברנת פירושו נותן טעם ונותן טעם, שתי נותני טעם. הבשר נתן טעם במצקת, והמצקת נתנה טעם, המצקת הרי נקייה, הכנסנו מצקת נקייה לתוך המחם, של המים חמים. הבשר נתן טעם במצקת, המצקת נתנה טעם במים ועדיין יתראו. כמו שאם אדם מבשל אורז בסיר בשרי לבני ספרד, הוא יכול לאכול את זה עם חלב, לבני אשכנז לא. יורדי הצדיקי סעיף א'. אז כאמור, לבני ספרד, הפתרון הוא על ידי מצקת, והוא יכול לחזור לפעולה שוב ושוב, על ידי שהוא שוטף את המצקת, מנגב אותה טוב, ומכניס שוב את המצקת לתוך הסיר של החמין, וחוזר שוב על הפעולה. והיה ואין לו מצקת, אין לו מצקת בבית, הוא לא יכול לעשות את הפעולה הזאת, יכול בן ספרד לומר לבן אשכנז שיעשה את הפעולה עבורו. אלא אמרנו שלבני ספרד אסור לשפוך מים רותחים מהמחם לתוך הסיר של החמין. אלא אם כן בפתרון של המצקת, כמו שדיברנו, שהוא מצמיד את המצקת. אבל אם אין לו מצקת, יכול בן ספרד לומר לבן אשכנז שיעשה את הפעולה עבורו. כיוון שלבני אשכנז זה יותר גמור, מותר, וזה לא נקרא שאני מכשיל אותו, זה לא נקרא שאני אומר לו לעבור עבירה, כי בשבילו זה יותר גמור. אם יבוא אשכנזי וישאל פוסק ספרדים, מותר לי לעשות את הפעולה הזאת של שפיכת מים מהמחם לתוך הסיר של החמין לעשות? מותר לך. אם מותר לו, ובני ספרד מודים שלבני אשכנז זה מותר, אז מותר גם ספרדי לומר לבני אשכנזי שיעשה עבורו כזה דבר, כבר שזה יותר גמור. אלו הם דיני מצקת בקצרה. אז נסכם דיני מצקת, מה שדיברנו היום. אמרנו שלשפוך ממצקת ישירות על דברים לא מבושלים את המחלוקת, לשפוך ממצקת על צלחת, ואחר כך בצלחת לשים שם תבלינים, בצל וכדומה, זה מותר. לשפוך ממצקת על מרק קר או על חלב קר, או על מי תמצית קר, זה מותר, כיוון שזה היה מבושל פעם. ולשפוך ישירות ממצקת על דברים לא מבושלים, זה אסור. בדיעבד, אם הוא עבר ושפך, אם הוא יכול לקלוף, שיקלוף. אם הוא לא יכול לקלוף, מותר. לשפוך ממצקת לתוך סיר של חמין, אם החמין יתייבש, לבני אשכנז לא צריך להגיע למצקת, אפשר לעשות עם כוס מים. לבני ספרד, אם אין לו את האפשרויות האחרות שדיברנו,
יכול לקחת את המצקת, למלות מים מהמחם, להכניס ולהצמיד לתוך האוכל שבחמין ולרוקן בעדינות ולחזור על הפעולה שוב על ידי ניקוי המצקת ושטיפתה וניגובה, וזה מותר גם לבני ספרד. עד כאן היום, היו שלום, שבת שלום.